יודעת שיש הרבה אנשים שעוברים את מה שאני עברתי, ואם הסיפור שלי יכול לעזור אפילו למישהו אחד, מבחינתי עשיתי את שלי. זה התחיל אצלי ממש בקטנה, כאב קטן בידיים, תחושת נימול, דברים שלא מייחסים להם יותר מדי חשיבות בהתחלה. אמרתי לעצמי, אוקיי, זה בטח מהעומס, מהעבודה או מהעייפות, משהו שבטוח יעבור אחרי קצת מנוחה. לא חשבתי לרגע שזה סימן למשהו רציני יותר, אבל זה לא עבר. להפך, הכאב רק הלך והחמיר מיום ליום. בהתחלה רק התקשיתי בלהרים דברים כבדים, אבל מהר מאוד מצאתי את עצמי מתקשה גם בפעולות הכי פשוטות. לפתוח בקבוק מים, להחזיק הגה, אפילו להקליד על המחשב. הכאב ממש הפך להיות חלק קבוע מהחיים שלי. והנקודה שהכי שברה אותי הייתה בלילות. הייתי מתעוררת שוב ושוב עם תחושת נימול קשה, כאב חד שפשוט לא נתן לי לישון. הסתובבתי בבית לפעמים עם דמעות בעיניים, רק מחפשת תנוחה שתיתן לי רגע של שקט. כל מי שסובל מכאב כרוני יודע שזה לא רק הכאב עצמו, זה איך שזה משבית לך את היום-יום. זה הופך אותך לעצבנית, חסרת סבלנות, ומשפיע על כל מה שחשוב לנו בחיים, על המשפחה, על העבודה ועל מצב הרוח. ניסיתי הכל, משחות, כדורים, תחבושות, תרגילים שראיתי באינטרנט, אפילו פיזיותרפיה. חלק מהדברים אומנם עזרו קצת, אבל זה אף פעם לא היה פתרון אמיתי. הכאב תמיד חזר, ותמיד חזק יותר. עד שהגעתי לרופא, והוא אמר לי את הדבר שהכי הפחיד אותי. אין ברירה, תצטרכי לשקול ניתוח. הרדמה, כאב, תקופת החלמה ארוכה, חוסר ודאות, זה היה הדבר האחרון שרציתי. ואז, כמעט במקרה, גיליתי פתרון שונה לגמרי. המעשה החכם של ג'פטה. זה מכשיר לטיפול ביתי שפשוט עוטף את היד. הוא משלב 3 סוגי טיפולים מתקדמים במכשיר אחד. יש בו עיסוי עמוק שמדמה מגע של מטפל מקצועי, חימום מרגיע שחודר לרקמות ומשפר את זרימת הדם, וגם גירוי חשמלי עדין שמשחרר את השרירים הדפוסים ומקל על הכאב. כל זה במכשיר אחד, קל לשימוש, עם שליטה מלאה על העוצמה וסוג הטיפול. ובפעם הראשונה, אחרי חודשים של סבל, ישנתי לילה שלם בלי להתעורר. ועם הזמן לאט לאט הצלחתי לחזור לחיים שלי, לבשל, לעבוד בלי הפסקות, להתאמן, ובעיקר לחזור לפעולות הכי פשוטות ביום יום שלא יכולתי לעשות קודם. היום אני יכולה להגיד בלב שלם, זה שינה לי את החיים. לא הייתי צריכה לקחת כדורים כל יום, והכי חשוב, לא הייתי צריכה לעשות את הניתוח. אם גם אתם מזדהים עם הסיפור שלי, אל תיתנו לכאב לשלוט בחיים שלכם. יש פתרון אמיתי, בטוח ונוח מהבית, ואני מאמינה שהוא יכול לעזור גם לכם כמו שהוא עזר לי. הזמנתי את המכשיר באתר של ג'פטה, ויש להם מבצע של 40% הנחה, משלוח חינם ו4 מתנות בכל הזמנה. המבצע לזמן מוגבל בלבד, והמלאי הולך ועוזב. אל תיתנו לכאב להכתיב לכם את החיים. מצורף קישור להזמנה כאן למטה.